קיבלתי 2 שטיחים לבית שאין לי מושג איך הם נראים, אז בואו לפתוח אותם ביחד איתי ולשמוע איך זה קרה. אז בעלי ואני עברנו לבית החדש שלנו והיינו צריכים שטיחים. רק שאני הייתי במילואים והוא היה עסוק בעבודה. אז דיברנו עם צמר שטיחים המדהימים ואמרנו להם תתאימו לנו 2 שטיחים מושלמים לבית. וקלטו את השטיח המטורף שקיבלנו לחדר השינה. הפרצוף שלי אומר הכל. ועכשיו לחלק המלחיץ, השטיח של הסלון. קודם כל, לפני הכל, פרצוף מתרכז, זה חשוב, אחרת איך אפשר לפתוח דברים. ושימו לב לשטיח המטורף שקיבלנו לסלון. אני הייתי ממש בלחץ, כי זה הולך להיות באמצע הבית. קלטו את זה. אימא'לה, יש דברים יפים כאלה, זה מתאים בול לסלון, יותר ממה שבכלל אני יכולתי לבחור. הכלבלב שלי מאשר את זה, כפי שניתן לראות, הוא מאוד מאוד אהב את זה. ואני כל כך שמחה שעשינו את הבחירה הזאת בצמר שטיחים, כי תראו איך זה מתאים בול לבית. זה פשוט משדרג את הבית בכמה רמות, ואם הכלבים שלי שמחים, אז גם אני שמחה.